כשהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו בסנה, אז הוא אומר לו, מה שמך? מה, איך אני, מה אגיד להם? מי קורא להם? אז הוא אומר לו, שם גדול, אהיה אשר אהיה. הפשט הוא, מה זה משנה? מה זה תשאל לשמי? זה לא מה שחשוב. אתם לא מסוגלים לתפוס את הגודל של הקדוש ברוך הוא. ולא כל הארץ כבודו, אין סוף, לית מחשבה תפיסה בה. זה הפשט. אבל חכמנו אמרו, יש בזה גם עומק. אני אהיה איתם עכשיו, לא רק עכשיו, לא אני גואל אותם עכשיו, אני גם אהיה איתם אחר כך, וגם אני אהיה איתם לכל אורך ההיסטוריה. זה משהו נצחי. זה משהו מן העולם ועד העולם. וזה נותן המון כוח לנו היום. כי אנחנו יודעים שמה שאנחנו עושים עכשיו, זה המשך ליציאת מצרים. זה מה שחכמנו אמרו, כל אחד מאיתנו צריך להבין, אנחנו חלק מיציאת מצרים. חייב האדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. זה לא סתם בכאילו כאילו, אלא זה כאילו אמיתי. כי זה באמת מהלך אחד שלם של כל ההיסטוריה, של גאולת ישראל וממנה גאולת כל העולם כולו, אמן ואמן.